רוצה ללכת לשאול אתכם שאלות ואתם הולכים לענות לי בתשובה מה אתם הכי אוהבים. אז קודם כל נתחיל עם המשחקים האלו. מה אתם הכי אוהבים? יש לכם 10 שניות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מי שלא יכול לעצור את הסרטון. עכשיו הדבר השני. ומי שלא יודע, רשום אני, זה אומר שאני הכי אוהבת את זה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. לדבר הבא. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ראיתם? תתגברו בתגובות מה אתם הכי אוהבים מכל הדברים. יאללה ביי.